חדש של מיינקראפט, ואני מלמד איך לבנות איש ממונגס במשחק. אפשר לראות גם כאן שעשיתי כבר כמה פסלים. האימפוסטור. לא. יש לו גם גם בצד. יש כאן את הצהוב שבוכה. אפשר גם שמה מאחורה לראות למה. פניתי אחד מהבלוק של הלבה, והמסך שלו זה מדיימונד ומברזל. כחול מנסה לחוץ על הכפתור פה על הלוח המשובץ, וכמעט מגיעה היד, שהיד שלו כבר הפכה לסגולה. לא יצא לי טוב, ואם כבר ראיתי את התחלת שיש לו מאחורה, עוד אחד שמת. אז בקיצור, עכשיו אני מלמד איך לבנות אותו. קודם כל בנים ככה, ואז עוד שתיים כאלה ככה, והבלוקים שצריך זה מכאן אדום, תכלת ולבן, תלוי איזה צבעים אתם רוצים. ואם יש ראשי רגע בסרטון, אני מאוד מצטער, פשוט יש לי כנח קטן שמשחק בברול סטארס, ורק אתמול הוצאתי לו את אמבר. כבר מדברים? כאילו רק היום הוצאתי לו את אמבר בבוקר. אז עכשיו, אם אתם רוצים תעשו באיזה צבע שאתם רוצים מפה, כאן זה שפור אלה. ועכשיו עושים ככה, קונים עוד שכבה, זה למחוק. אפשר גם לעשות את זה עם פקודות. אני בעצמי לא יודע איך עושים פקודות. קודם כל מדהים על הגוף הבסיסי שלו.
בונים אותו, שלא נשכח את התיק, שלא עושים ככה. זהו, זה הכל. עכשיו נעבוד על הקוף הבסיסי של האיש המת. אצלנו סתם הפקה. בוא נעבוד על הגובה בסיסי של האיש. זה די פשוט, מאוד מאוד קל. פשוט אותו דבר בלי הפנים. עם חלק אחד משהו הצבע של הגוף שלו, זה כאילו זה, אבל זה בונים באדום כאן ככה, עושים כאילו שלולית. וחזרתי ונשאסי את השלולית של אדם. חזרתי ממש כמעט 10 דקות. זה לא משובצת. שם כבר יש. כואב לו ממש היד, אפשר לראות שהיא גם ממש ארוכה. והנה, האמנג'רסי, כאילו הכפתור, ממש קל להכין את זה. מקווה שנהניתם מהסרטון היום. זה הבית של שומר מוציא. יש גם מודים עם אנשי מונגס כאלה. עליי. וזהו סרטון חברים, אז יאללה ביי, להתראות.